לכולם. אני שמחה לבוא הנה. באנו מתל אביב דרך ארוכה ולא קלה, ואתם בטח עושים את זה הרבה פעמים. אז יישר כוח לכל אלה שבונים את המולדת. קוראים לי רות, רות גרוס. אני ילידת הארץ, ילידת תל אביב. ויתרה מזלי וקרה לי נס גדול. נס שפשוט קשה להסביר אותו. היינו שבויים שבוע באנטבה שבאוגנדה, ואמרנו שמע ישראל כמה פעמים. זה לא היה פשוט. אנחנו צברים, ילידי הארץ, וזאת הייתה הפעם הראשונה שעזבנו את הארץ. מי כאן היה פעם בחוץ לארץ? תוריד ידיים. זה דור אחר. אנחנו גם חברי בני עקיבא, אני הייתי קומונרית בבני עקיבא, וכשבאתי לבן שלי ואמרתי לו שנוסעים לחוץ לארץ, חברים שלנו היו שם בטיול, והם אמרו בואו תצטרפו אלינו. הוא לא רוצה לבוא, כי הוא מדריך בבני עקיבא והוא חייב להדריך. והבן השני חניך בבני עקיבא. אני לא נוסע, אני לא אוותר על החניכים שלי. אז היום, איך קוראים לכאלה? פריירים? כן, בטבר שאני מספרת, אמרו לי, איזה פריירים. מוותרים על הנסיעה בשביל בני עקיבא. אז זו הייתה פעם ראשונה, התרגשנו מאוד, וכמו ששמעתם, הגדול לא רוצה לבוא איתנו, טוב שהיה לנו עוד שלישי קטן, שעוד אפשר להגיד לו מה לעשות, ונוסעים לשדה התעופה. פרפרים בבטן, כמו תמיד כשטסים פעם ראשונה, מגיעים לשדה התעופה, פגשנו שם זוג חברים שהיו צריכים לטוס טיסה אחרינו, ופגשו אותם, הם רצו להיות איתנו, אז הם החליפו את הטיסה, והמסכנים האלה היו איתנו בשבי כל השבוע הנורא הזה. תודה מתן. אנחנו מתחילים להתקדם לכיוון המטוס, אנחנו רואים מטוס ענק, גדול מאוד, 320 נוסעים. כשהוא בנוי ככה, שני מושבים על יד החלון, תדמיינו קצת, שני מושבים על יד החלון, וארבעה באמצע. כך שהיה מעבר אחד פה ומעבר אחד פה. אנחנו קצת כעסנו, אני לפחות, שהושיבו אותנו לא רק שלא על יד החלון, כמו שכולם רוצים או מבקשים, אלא בחלק האמצעי וכמעט בסוף. אבל בסוף כל עקבה לטובה, ותכף תבינו בהמשך שזה יצא לטובה, אם אפשר להגיד כך. עלינו למטוס, ישבנו במקום שלנו כמעט בסוף, מרים, החברה הזאת שטסה בגללנו, ושי וברוך, ואני ובעלה של מרים, ישבנו יחד, והמטוס ממריא, המטוס טס איזה שעה וחצי, שעתיים, ואז אמרו לנו שתהיה נחיתת ביניים באתונה. לא ידעתי עד מה זה נחיתת ביניים, זה לא דיבר אליי, זה לא אמר לי כלום, נחיתת ביניים, בסדר. אבל מאז שזה קרה, אני לא אמר שלא טסתי עם נחיתת ביניים, אבל לפחות אני מבררת אם המטוס הוא ישיר, או עם נחיתת ביניים, ותכף תבינו מדוע. טסנו, אמרו לנו שאנחנו נוחתים באתונה, ולא יורדים מהמטוס, כי צריכים מהמטוס יורדים חלק מהנוסעים, ובשדה עולים, היום בדיעבד אנחנו יודעים שהמחבלים הגיעו מסינגפור, עם סינגפור איירליינס, הם הגיעו מסינגפור, הם עלו למטוס שלנו. ואנחנו יושבים ומחכים, אמרו לנו עוד מעט נמריא, ראינו שעולים אנשים, אבל לא בדקנו אותם. היום אני לא מציעה לאף אחד לטוס בפיסה שאני טסה, כי אני סוקרת כל אחד מכף רגל ועד ראש, ומה הוא הכניס באזור שם של החפצים. התעכבנו שם כמה זמן והמטוס ממריא. המטוס ממריא,
היינו בהמראה, אני הוצאתי משחק כזה מחשבת לשחק עם שי, שהוא לא יפחד כי הטיסה, הזינוק הוא קצת מפחיד, אז הוצאתי משחק ושיחקתי איתו, ופתאום שמעתי צעקה מקצה המטוס, וראיתי אישה רצה במעבר הזה, וגבר רץ במעבר הזה, רצו, הסתובבו, והיה להם ביד אחת אקדח, וביד השנייה רימון, שהנצרה על האצבע, קצת אתם מבינים כבר בנשק, שהנצרה על האצבע זה לא נעים, נעמדו מולנו, אחת פה, אחד פה, וצעקו להרים ידיים למעלה. אני זוכרת מה אני עשיתי. אני צבטתי את עצמי. אני עד עכשיו ראיתי בסרטים, חטיפות, אבל למה שזה יקרה דווקא לי? פעם ראשונה אני טסה, לא תפסתי. ומה אתם חושבים עושה שי? מה עושה ילד קטן בן שש? מה אתם חושבים? נו, תגיד. נכון. אני הבנתי אז מה זה פחד משתק. תמיד אמרתי, יאללה, מה זה פחד משתק? מי שמפחד, הוא בוכה, הוא צועק. פחד משתק? הוא רק הסתכל לי לתוך העיניים, הוא אומר לי, אמא, תגידי, זה כואב כשהורגים? עד אז הוא ראה, תח, טלוויזיה, ופתאום האקדח מול הפנים, אמא, זה כואב כשהורגים? אני לא כל כך הספקתי לענות לו מפני שראיתי שהמחבל והמחבלת הולכים לשורות הראשונות, לוקחים את הילדים שישבו עם ההורים שלהם ושמים אותם במחלקה ראשונה. ואנשים שהיו שם העבירו אותם למחלקה שלנו על הרצפה. הם ביצעו מין חטיפה בתוך חטיפה. כך שאם מישהו מההורים כאן יש לו נשק והילד שלו נמצא בידיהם שם, הם משערים שהוא לא יעשה שום דבר. כי החיים של הילד חשובים לו. לקחו את כל הילדים הקטנים לשם. וכשאני ראיתי את זה, אני זוכרת שפעלתי באינסטינקט, לא חשבתי הרבה. לא הספקתי לענות לשי מה קורה, לקחתי את שי והחמאתי אותו מתחת לספסל, שישבנו, כיסית, הייתה לי חצאית הזאת רחבה, כיסיתי שלא יראו, והוא שכב שם. בשקט היה לו שם איזה מחבור, לא הוציא מילה מהפה, ואז אמרו לנו שכל אישה תיגש אל המחבלת, כל גבר אל המחבל, והם צריכים לעשות חיפוש אם אין עלינו נשק. ואחרי שהם גמרו לבדוק, אני לא יכולה להגיד לכם אם זה היה שעה או חצי שעה או רבע שעה או חמש דקות. הזמן מאבד שם בכלל גבולות, אתה לא יודע כמה זמן. שואלים אותי גם אכלתם, שתיתם, זה הופך להיות כל כך שולי שאתה אפילו לא זוכר. אחרי שהם גמרו לבדוק וראו שאף אחד אין לו נשק, הם אמרו לכל אישה לגשת אל המחבלת לחיפושים, כל גבר אל המחבל, ורק אחרי שהם עשו חיפוש הם נרגעו ו... אמרו לנו שאנחנו יכולים, בשלב הקודם הם השיבו אותנו כל אחד במקום אחר, אני ישבתי בצד אחד, באור בצד השני, שי היה מתחת לספסל, אנשים אחרים באו לשבת במקום שלנו, אפילו לא ידעו שיש שם ילד מתחת לספסל. אבל אחרי שהם גמרו לבדוק וראו שאין עלינו נשק ויחסית רגועים, אף אחד לא התנפל, אף אחד לא עשה, בהתחלה הם היו מאוד עצבנים. אחר כך הם קצת נרגעו ואפשרו לנו לחזור כל אחד למקום שלו. ולמה? הם היו כל כך טובים? לא. הם היו צריכים את מה חשוב בחוץ לארץ? דרכון. הם היו צריכים את הדרכונים שלנו. אז אמרו, תחזרו למקומות, כל אחד ירים, ישב, יוציא את הדרכון וירים אותו למעלה. בשלב הזה הם גם החזירו את הילדים להורים, כי הם ראו כבר שאין התנגדות, החזירו את הילדים להורים, ואז אני רציתי להוציא את שי מתחת לספסל, הוא לא רוצה לצאת. היה לו שם איזה מקום בטוח. הוצאתי אותו בכל זאת, הוא אומר לי, אמא, מה קורה?
תחשבו, ילד שנוסע, אומרים לו נוסעים לחול, נוסעים לעשות כיף, והוא חושב ומדמיין מה הוא רואה בטלוויזיה ואיזה דברים יפים, ופתאום, מה זה חול? חול זה אקדח ורימון, חול זה פחד נוראי, הוא לא... אמא, תגידי לי מה קורה. ואז אמרתי לו, שום דבר, שיהיה בסדר, אל תדאג. הוא אומר, אני מרגיש שאת לא אומרת לי את האמת. אני רוצה שתגידי לי בדיוק מה קורה. ואז אמרתי לו, שי, אתה יודע מה זה בני ערובה? לא, ילד קטן, בן 6, הוא אף פעם לא שמע. אמרתי לו, הסברתי לו, שלפעמים לוקחים אנשים כבני ערובה, לוקחים אותם בשבי על מנת להשיג דברים שהם רוצים להשיג. ואמרתי לו, אם הם רוצים משהו מצרפת או מבלגיה, היו הרבה נוסעים במטוס הזה. המצב שלנו לא יהיה גרוע, אבל אם הם רוצים משהו מממשלת ישראל, המצב שלנו יהיה קשה מאוד. לא היה עד אז תקדים שהחזירו מחבלים מורד בני ערובה. היום אנחנו יודעים שכבר היה, לא פעם, אבל אז זה לא היה. ואמרתי לו, אבל שי, תתפלל ישועת השם כהרף עין, אנחנו חייבים לקוות לטוב. אני ראיתי שברגע שאני מסבירה לו מה קורה, הוא נרגע. כאילו הידיעה עושה את זה כאילו יותר קל. הרמנו את הדרכונים, נתנו, עברה מחבלת ומחבל עברו. אגב, הם היו ארבעה מחבלים. הגבר שעמד פה, האישה שעמדה שם, אחד עמד מאחורינו בסוף המטוס, גם כל הזמן עם אקדח ורימון. ואיפה היה הרביעי? בתא הטייס. הוא הפך להיות הנווט של המטוס. וגמרנו למסור את הדרכונים ויושבים, וכבר טסים שעה. חבל שבאתם מאוחר. טוב, כמה שתספיקו, גם זו לטובה. ואנחנו טסים שעה ושעתיים ושלוש, כל הזמן האקדח והרימון מול הפנים, וכבר מגיע ערב בלילה, וכמובן חלק, שי נרדם, היו חלק שנרדמו. אנחנו כמובן בתוך הפחד והמתח הזה לא הצלחנו להירדם, וטסים וטסים, לא יודעים לאן, לא יודעים מה, עוד לא אמרו לנו כלום. בשלב מאוחר יותר שמענו את קולו של הגרמני שהיה בתא הטייס, ושמענו אותו אומר שאם נתנהג יפה, לא נתנגד, הכל יהיה בסדר, אל תדאגו, זה הכל. זה מה ששמענו. לא שמענו בהתחלה את הטייס האמיתי של המטוס, הצרפתי, אותו עדיין לא שמענו. המטוס טס עוד שעה ועוד, ואז פתאום אמרו לנו שתהיה נחיתה בבנגזי, בלוב, כדי לתדלק את המטוס. אז תחשבו, יצאנו מישראל לכיוון אתונה, לאיזה כיוון נסענו, אתם יודעים גיאוגרפיה? מערב, נכון? ואתונה היה מה שסיפרתי, ומאתונה עכשיו לבנגזי, איזה כיוון? דרום, כל הכבוד, נכון מאוד, לכיוון צפון אפריקה. ואז עוד לפני זה ניגש אליי אחד הדיילים של המטוס, והוא אומר לי, תקשיבי, יכול להיות שתהיה נחיתת אונס. אם תהיה נחיתת אונס, תחזיק את הילד חזק ותגלשי ביחד איתו, ומיד לברוח הרחק מהמטוס. עד אז ראיתי את זה רק בסרטים או בסיפורים או בספרים, שמטוס נוחת על איזה יער והוא מיד מתלקח, כל הדלק שלו מתפוצץ והמטוס מתלקח, וכל הנושאים שיכולים רצים רצים. ופתאום זה אמור לקרות לך, זה
אחד הרגעים המפחידים שאני זוכרת בטיסה, בכלל השבוע היה שבוע קשה, קשה מאוד אפילו, אבל הרגעים הקשים ביותר היו הרגעים באוויר. באוויר מספיק שהרימון נופל לו מהיד, הלך המטוס, הלכו הנוסעים, אין יותר זכר מאיתנו. ואז כשהוא אמר לי, הוא ניגש ככה מאחד לאחד בשקט ואמר, יכול להיות שתהיה נחיתת עונף. אני מתחילה להרגיש שהמטוס קצת כאילו מתחיל בצלילה, אני לא האמנתי, אבל הסתכלתי, כבר התחיל להיות אור יום בחוץ, ואני מסתכלת מהחלון ואני רואה למטה אגם גדול, מאוד יפה כזה, והיום בדיעבד אני יודעת שזה היה אגם ויקטוריה, באפריקה. יש לכם שיעורי בית, תסתכל באטלס. אגם ויקטוריה. ואני רואה שהמטוס מתחיל לצלול, והאגם גדול, ואני אומרת, זהו, כנראה הגורל שלנו, והמטוס יהיה בתוך אגם, ופתאום אנחנו שומעים את קולו של הטייס הגרמני. באנגלית כמובן, אני שמח לבשר לכם, נגמר הסיפור הרע. אנחנו נוחתים באוגנדה, בשדה התעופה של אנטבה. שמענו אוגנדה, במי נזכרנו? יפה, בהרצל, נכון, שרצה לקחת אותנו לאוגנדה, ובסוף הקונגרס הציוני לא אפשרו לו. אבל אנחנו, המטוס נחת, כשהוא נחת ראינו שבחוץ מחכים להם עוד חמישה מחבלים, מתחבקים, מתנשקים, שמחה וששון. הם הצליחו להנחית מטוס עם 300 נוסעים, זאת הצלחה נהדרת. ואז הם אומרים לנו, המחבלים, תשאירו פה את התיקים שלכם, אתם לא צריכים לקחת שום דבר, אנחנו עוד מעט יורדים. אנחנו מסתכלים, רואים בחוץ את המחבלים, מתחבקים, מתנשקים, ואנחנו שמחים? למה שמחים? מה אמר לנו הטייס? נגמר. נגמר החלום הרע. עכשיו, אם הוא אמר שנגמר החלום הרע, תראו איך אנחנו, אנשים בשעת צרה, נאחזים בכל שביב תקווה. אני הרבה פעמים שאלתי את עצמי, שקראתי את הספרים על השואה ועל אנשים שניצלו, איך אנשים נשארו בחיים? איך אנשים המשיכו להאמין? אבל אתה כל כך רוצה להאמין. הוא אמר לנו, נגמר החלום הרע, ואנחנו שמחים. מה? חטפו מטוס עם 300 נוסעים בשביל לעשות לנו טיול באנטבה? ברור שלא, אבל אנחנו כל כך רצינו שזה יהיה אמת. ירדנו מהמטוס, אמרו לנו, אתם רואים שם יש כזה הנגר גדול מעט, תלכו לשם, עוד מעט נגיד לכם מה קורה. עוד התפלנו שעמדו שתי שורות של חיילים אוגנדים עם נשק שלוף, ואנחנו אמרו לנו לעבור באמצע. סקרו אותנו, הסתכלו עלינו. עוד אמרתי לחברה שלי מיכיאם שטסה בגללנו, אולי ככה נותנים כבוד לבני אדם באוגנדה. אמרו שסוף הסיפור הרע, ואותנו מעבירים בין שתי שורות של חיילים. הלכנו לכיוון ההנגר, זה היה משהו כמו ארבע פעמים האולם הזה, רק הוא היה, היו לו הרבה עמודים באמצע, והתיישבנו כל אחד, ובאופן טבעי כל אחד תופס לו מקום על יד, למשל כל האמריקאים ישבו יחד, כל הצרפתים ישבו יחד, אנחנו הישראלים, במיוחד שומרי המסורת, ישבנו לחוד בפינה. וכשהלכנו לשבת בפינה, עוד חשבנו שזה סוף הסיפור הרע, התיישבנו, מחכים. מחכים, אך פתאום מגיע, מי אם לא, מי היה נשיא אוגנדה, אתם זוכרים? אידי אמין דאדה בכבודו ובעצמו. 2 מטר רוחב, 2 מטר גובה, 2 מטר עומק, משהו ענק כזה, הא הא הא. I am here to save your life, אני באתי להציל אתכם, אל תדאגו, הכל יהיה בסדר, רק תכתבו איזה מכתב.
קטן לממשלת ישראל, אנחנו מבקשים שיוציאו אותנו, תשחררו ממחבלים, ניסחו אפילו, ישבו והתלבטו, איך לנסח את המכתב, שבארץ יבינו שזה היה תחת לחץ. אני בסוף, אני לא חושבת בכלל שהמכתב הגיע ליעדו פה בארץ, אבל המחבלים היו מרוצים, ואידי אמין לקח את המכתבים והלך. מהר מאוד הבנו שזה לא end of a bad dream. למי זה היה end of a bad dream? למי? לנושאים? לא. למי כן? מי אמר לנו שזה end of a bad dream? טייס. הטייס שמצליח להנחית מטוס עם 300 נושאים בשלום, הוא על הקרקע בשביל לא נגמר הסיוט. כל זמן שהוא באוויר, הוא אחראי לשלום הנושאים. ואז הוא אמר לנו, it's end of a bad dream, יופי, הגענו לאנטבה, ואנחנו מאמינים בשמחה וססון, ואנחנו יורדים ומגיעים לחדר הגדול, ו... אבל כבר לילה וחושך. כן, זה אני כן זוכרת, שהיו מביאים לנו בבוקר, היה מי חם בפינה של מים חמים, והיה שם קפה ותה נדמה לי, ו... כל אחד יכול היה לעשות לעצמו שתייה, והביאו לנו בבוקר גם לחמנייה כזאת, אם אחר כך תבינו למה אני מספרת על הלחמנייה עם ביצה. לא משנה, לקחנו לנו משהו לאכול, לשתות, וכמה שהמצב היה קשה ומתוח, אני זוכרת שנרדמנו שינה עמוקה. תחשבו, מוצאי שבת, עזבנו את הבית, אף אחד לא ישן. יום ראשון כבר היינו כל הזמן במטוס, שוב אף אחד לא ישן. זה כבר היום שני בערב, אנשים נפלו שדודים, נרדמו על הרצפה, היו כמה כיסאות, אנשים שחיברו כיסאות כדי לשכב ביחד, ועם כל הקושי נרדמנו. אני לא זוכרת בדיוק מה היה בלילה, אבל אני זוכרת את הבוקר. אני זוכרת שאני פותחת את העיניים, ואני חושבת, איפה אני, רגע? לא תופסת איפה אני נמצאת. פתאום אני אומרת, אני ממש זוכרת את הרגע הזה שפקחתי את העיניים ואמרתי, וואו, אנחנו בשבי, זה לא יכול להיות. ואז שי גם התעורר, אמא, מה קורה, מה קורה? ניסיתי להרגיע אותו איכשהו. ואז הביאו את הלחמנייה, קצת הסיחו את דעתנו, ומי מגיע? מישהו שאנחנו לא מכירים. זה יום שלישי בבוקר, תחשבו, ראשון הגענו לאתונה, שני היינו בדרך, וזה כבר יום שלישי בבוקר. מגיע מישהו שלא הכרנו. הכרנו את המחבל ואת המחבלת שחטפו את המטוס, הכרנו את זה שהיה שם בסוף, לפחות בפנים, לא הכרות אישית כמובן, ואת זה שבתא הטייס רק שמענו את קולו. בדיעבד אנחנו יודעים שהוא גרמני. היה גרמני. והוא אומר, attention please, כולם לקום, קמנו, הוא בא עם רשימה. ומתחיל לקרוא. אנחנו דורשים מממשלת ישראל, מממשלת צרפת, מממשלת גרמניה, מממשלת קניה. קרא את השמות של כל המחבלים שהם רוצים תמורתנו. וביניהם הוא קרא גם את שמו של קוזו אוקמוטו, מישהו זוכר מי זה היה? אתה זוכר? הוא היה יפני, שהוא הגיע לשדה התעופה ופשוט קצר, ממש היה לו מקלב, הוא קצר ונהרגו עוד הרבה אנשים. כששמענו את זה בכלל אמרנו, סיכויים שלנו קלושים, עד עכשיו חשבנו שאנחנו נוכל לצאת מכאן, סיכויים שלנו הולכים ומתמעטים. ואנחנו ככה חוזרים למקומות שלנו, כל אחד לפינה שלו. אני זוכרת שאנחנו ישבנו בפינה והייתה דלת כמו שם. וברוך אומר לי, את יודעת, אם הם יחליטו לחסל אותנו, אנחנו נפתח את הדלת ונמצא שם מחסה. היו שם כל מיני גרוטאות, כל מיני... אנחנו נתחבא שם ונמצא שם מחסה. יום שלישי, ככה, במשך כל היום ישבנו, איש במחשבות שלו ובהרהורים שלו,
אני השתדלתי להעסיק את שי כמה שיותר, שהוא לא ירגיש את את הפחד, את האימה, את ההרגשה. לא ידענו איך נוכל לצאת מפה. יום שלישי בערב, שוב, כל אחד ככה בפינה שלו התרכז. יום רביעי בבוקר, קמים עוד פעם. מגיע הגרמני, attention please, לקום, כולם קמים. מה עכשיו? הוא מתחיל לקרוא. כל מי שאני קורא בשמו, אתם רואים שם דלת, הייתה כזו דלת, שברו אותה, וראינו שמאחורי זה יש כזה מחסן גם, קצת יותר גדול מהמחסן שהיה בצד ההוא. והוא אומר לנו, כל מי שאני קורא בשמו, עובר לחדר הזה. מהר מאוד הבנו למי קראו. למי קראו? לא כתוב בדרכון מיהודי. לא יכולים לדעת. נכון, הכיוון הוא נכון. קראו לכל הישראלים. מיד ידענו, כי כשקראו אהרונוביץ' איתן ואהרונוביץ' מרים, זה החברים שטסו בגללנו, ואחרי זה עוד שם של ישראלי, כבר הבנו שזה כל הישראלים. התחילו לעבור לחדר השני, וכל אלה שהדרכון שלהם לא היה ישראלי, נשארו בחדר הזה, התחילו לקרוא אהרונוביץ' איתן, אהרונוביץ' מרים. לאט לאט כל הישראלים עברו לשם, ניגש אל הגרמני, אחד השבועים שהיה איתנו, והוא מראה לו את היד שלו ואומר, אתה רואה? יש לי כאן סימן, יש לי כאן מספר. אתם הבטחתם שיותר אתם לא תעשו מי אמר? נכון, אל תפחדו. יותר לא תעשו סלקציה. בשבילם זה היה הרגע הקשה ביותר. כשהם רואים שמפרידים כאילו יהודים ולא יהודים, בדיעבד אנחנו יודעים שהפרידו ישראלים ולא ישראלים. אמרתם שלא תעשו סלקציה, אבל הוא התעצבן עליו ואמר, לשם, כאילו מי שואל אותך, לך לשם. ואז הוא מסתכל, והוא אומר, את ואתה לשם. אנחנו לא ישראלים, אנחנו לא ישראלים, אנחנו מבלגיה, אנחנו נתחיל לשם. ואת ואתה לשם. אנחנו אמריקאים, אנחנו לא ישראלים. למה אתם חושבים להעבירו אותם? הם היו יהודים, אבל איך הם יכולים לדעת שהם היו יהודים? שם משפחה זה לא מספיק, כי יש הרבה שם שנים לכהן, כהנה, יש טריקים כאלה יש. אבל מה כן? עוד בהתחלה, כשהתחילו לעשות את החיפוש, היו כאלה שאמרו, אני לא מוריד את הכיפה. אני אמות על קידוש השם, אני לא מוריד את הכיפה. והיו כאלה שאמרו, נשים את הכיפה בכיס, אף אחד לא ידע, כתוב ונשמרתם לנפשותיכם. הם היו מאלה שהשאירו את הכובע שחור גדול, כמו שהוא סימן היכר של היום של החרדים, אבל סימן בהחלט מובהק. והאישה הייתה עם כזאת פאה גדולה, הם ניחשו לפי המראה שלהם. בלית ברירה הם נכנסו לחדר ההוא. זה היה כבר יום רביעי, אמרנו יום שלישי היה, קראו את השמות של האנשים. וזה כבר יום רביעי, אנחנו עוברים לשם כמאה, 106 ישראלים עברנו לשם, בערך 200 איש נשארו בחדר הגדול, הם שמו שם כל מיני דברים שהיה להם בתיק, הם חשבו שאנחנו נשאר שם המון זמן, השאירו את הדברים ואנחנו היינו שם. שם גם אני זוכרת שחילקנו לנו תפקידים, אני קיבלתי על עצמי לארגן את הילדים הקטנים, הוצאתי, עשיתי להם משחקים מכל מיני פקקים שמתנו שם. היה אחד שהוא היה שגריר פעם באוגנדה, אז בשקט בשקט בפינה הוא ישב וסיפר לאנשים על אנטבה, על שדה התעופה. יום רביעי, ככה יום קשה, כל הבוקר והצהריים, ופתאום אחרי הצהריים באים ואומרים לנו, אף אחד לא יוצא יותר, אנחנו היינו שם בחדר ההוא,
השירותים היו בקצה של החדר הזה, אף אחד לא יוצא לשירותים, אנחנו סוגרים את הדלת, עד שנודיע לכם שאפשר. זה לא היה פשוט להישאר כל כך יותר מ-100 אנשים בחדר סגור, אבל זה מה יש, זה לא הדבר הכי גרוע שהיה. ושמענו קצת רחש של מכוניות, אבל לא היינו בטוחים. ביום רביעי בערב פתחו את הדלת, ואז הצצנו וראינו שנשארו בחדר הזה חלק מהאנשים. זה היה כבר יום רביעי. אנחנו איכשהו התארגנו בחדר ההוא. ביום חמישי בבוקר, עוד פעם סוגרים את הדלת, אין שירותים, אף אחד לא יוצא. זה לוקח כמה זמן. ביום רביעי שחררו את הנשים ואת הילדים. יום חמישי שחררו מהחדר הזה את כולם. חוץ מי שנשאר, זה הטייס והצוות שלו. אז יש חילוקי דעות, יש אומרים שהציעו להם לצאת והם לא רצו, יש כאלה שאומרים שלא הציעו להם, אבל זה דבר ידוע שקברניט לא משאיר את הספינה שלו רק כשהוא נשאר אחרון, ואותו דבר טייס במטוס. אז אם הוא עזב כי הוא נאלץ, או עזב כי הוא ביקש, זה שמור איתו כמובן, שהוא טוען שאפשרו להם לצאת, אבל הם לא רצו. אז נשארו הצוות, אני זוכרת איפה הם ישבו שם בקצה, ואמרו לנו עכשיו, פתחו לנו את הדלת ואמרו, עכשיו אתם יכולים להיכנס לחדר הגדול, כי החדר היה ריק. שכחתי להגיד לכם שבקדמת החדר הזה, כל הקיר הזה היה מזכוכית. בחוץ היה שולחן, ותמיד ישבו שם כמה מחבלים, 4-5 מחבלים ישבו, ושמרו עלינו דרך הזכוכית. אחד, תמיד היה עם אקדח ורימון, נכנס, אורות דלקו גם בלילה, נכנס, מסתובב, עושה סיבוב, יוצא, נכנס השני. ככה הם שמרו עלינו גם ביום וגם בלילה. יום חמישי שפתחו לנו את הדלת, לקחנו את הדברים שלנו. המצב רוח היה קשה, כי ככה חשבנו, אולי עוד חלק מהמדינות יעזרו לנו בנוסף לעזרתו של הקדוש ברוך הוא, אולי נוכל לתת מפה. אבל כשראינו שהחדר כבר ריק, מי יעזור לנו? למי אכפת מכמה ישראלים, כ-100 ישראלים שיושבים שם? ולא רק שקיבלנו מזה מצב רוח, בדיוק הביאו ארוחת צהריים. ארוחת צהריים הביאו תמיד בשר ובננה ואורז. זה מה שהביאו תמיד בתורם. ובדיוק אחת החטופות, אישה מקסימה, דורה בלוך קראו לה, אכלה חתיכה בשר ונתקע לה בגרון והתחילה להיחנק והיא לא יכולה לנשום, וחלק אמרו כן לקחת אותה לבית חולים, חלק אמרו לא. אני הייתי בעד, אמרתי כאן היא לא תחזיק מעמד, שיקחו אותה מפה. בסופו של דבר הגיע באמת אמבולנס ולקחו אותה לבית חולים. אמרתי לפחות יהיה לה שם מיטה, יהיה לה ברז לרחוץ ידיים, אנחנו היה לנו ברז אחד ל-100 איש במצב ממש היה לא נעים. אמרתי, היא תהיה בבית חולים, יהיו לה תנאים יותר טובים. אתם יודעים מה הגיבורים עשו לה? הוציאו אותה ליער וירו בה. אישה, חושבת שהייתה לפחות בת 80. הם נקמו בה את הכעס שלהם על מה שקורה. ואז אנחנו נכנסנו לחדר הגדול, המצב רוח היה רע, ראינו את מה שקרה לדור הבלוך, שמענו את ה... הרגשנו, אני לפחות זוכרת את זה כאחד הרגעים הקשים. והם יושבים בחוץ, אחד היה בפנים, ופתאום מגיע מחבל אחד, מישהו שאנחנו לא מכירים, והם מתחבקים ומתנשקים וקופצים משמחה, שמחה גדולה, מה קרה? נכנס אחד ואומר לנו, אני רוצה לבשר לכם, ממשלת ישראל הסכימה. אנחנו מסתכלים אחד על השני, ממשלת ישראל,
תשחרר מחבלים מורד בני ערובה? לא, לא יודעת, היה קשה לנו להאמין. אבל הוא אמר את זה כל כך בביטחון וכל כך בשמחה שהתחלנו להאמין. אמרתי לכם שנאחזים בכל שביב תקווה. אפילו אני זוכרת שהחברה שישבה על ידי מרים אמרה, אני לא אתן להם לשבור אותי, אני ממשיכה בטיול. אני זוכרת שאני אמרתי, אלוהים, תן לי רק לצאת מפה ולחזור הביתה שלמים. טוב שאמרתי, בלי נדר, אני לא נוסעת, אבל לא חשבתי שאני ארצה עוד פעם לראות מטוס. והלכנו לישון במצב רוח די טוב, הכל בסדר. שלט ישראל הסכימה, אולי עשו איזה טריק בדלת, בדרך. בבוקר, מי מגיע? זוכרים? איך קראו לו? אידי אמין דאדה. הא, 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 I'm here to save your life, כל פעם הוא אמר את זה, מה שלומכם, חייך, כולו נופת צופים. אני רוצה להגיד לכם משהו. אני נוסע עכשיו לאפריקה, לאחד האיים שם באפריקה, יש שם ועידה. ועידה של עמי אפריקה. אני אדבר בוועידה הזאת. אני אדבר שחייבים לעזור לכם. חייבים לעזור לכם לצאת מפה. במוצאי שבת אני אבוא, ואני אספר לכם מה סידרתי. מה מוצאי שבת? אנחנו כבר היינו בטוחים, מרים הייתה בטוחה שהיא כבר תהיה בפריז, אני הייתי בטוחה שאני כבר אהיה בבית, והוא עכשיו, חכו עד שאני אחזור, נראה מה אני אסדר. מצב רוח היה קשה מאוד. אבל מה אני אגיד לכם? מצב רוח קשה, שחונק אותך פה, אבל זה לא מצב רוח של בכי. אני זוכרת במשך השבוע הקשה הזה שהיינו בשבי, אני זוכרת את עצמי ברגעים קשים, אבל הרגעים היחידים שאפילו כשאני מספרת קשה לי, זה הקטע של קבלת שבת. לחשוב שאנחנו נשארים בשבי כבר כמעט שבוע. בבית יש שולחן שבת, בבית אמא מדליקה נרות, בבית יש אחים שבוכים ודואגים, ואנחנו כאן, כמובן שלא היה לנו נרות להדליק, כל אחד, זה אחת הדליקה שני גפרורים, אני יודעת. אני זוכרת שהלכתי לחלון ובחרתי לי שני כוכבים, והדמעות זלגו, כל המועקה של השבוע ככה נוקטה קצת, ואחרי כמה דקות התעשתתי, הלכתי לפינה, אנחנו ישבנו בפינה ליד הדלת ההיא, אתם זוכרים? ברוך הצליח, מישהו השאיר שם בקבוק יין, הוא לקח בקבוק יין ו עשה קידוש, אפילו שרנו לאחד עודי, אחת החטופות אמרה, אני ממש מקנה בכם, שאתם יכולים אפילו ברגעים כאלה, יש לכם במשהו להאחד. ישבנו שם כמה דקות, שתינו טיפה מהיין, ונרדמנו. שבת בבוקר, זה בכלל היה נורא. אמרנו, מה שלא עשתה החרב, תעשה המגפה. כל אלה שאכלו בשר, קיבלו הרעלת כאבה נוראית, תסלחו לי עם שלשולים, עם כאבי בטן. לא, לא היה שם, היינו עם שירותים אחד, עם קיור אחד, מסכן שבור. והמצב היה קשה, ואנשים הרגישו רע. לא מזמן פגשתי בתל אביב את אחת החטופות, ששם איבדה את ההכרה, אחרי שהיא קיבלה את השלשולים, ואיבדה הרבה נוזלים, איבדה הכרה, ובעלה התחנן, קחו אותה לבית חולים. אני לא יודעת, היא לא רצתה ללכת, היא לא רצתה לעזוב את הקבוצה, ואיבדה את ההכרה. אני אומרת, אני מרגישה כך. עכשיו חנוכה, חג של ניסים, אנחנו מדברים, מה זה נס? מתי קוראים לזה נס? אישה כזאת, אם היו לוקחים אותה לבית חולים, מה היה קורה לה? מה שקרה למי? לדור הבלוך, כמובן. איזה קדוש ברוך הוא יושב במרומים ומסדר שלא ייקחו אנשים לבית חולים.
שלא לקחו אותם. הם עשויים למות, אבל אם היו לוקחים אותם, המוות היה ודאי. היה יום קשה. אני זוכרת, היה בינינו בחור מקסים, ז'אן-ז'אק מימוני, בחור צרפתי. היו לו כאלה פאות ארוכות, שחורות, איך תבינו למה אני מדגישה איך הוא היה נראה. וכל השבת, אנחנו גם לא אכלנו בשר, אז יכולנו לעזור, להגיש תה, קפה, להגיש כדורים למישהו. מותאי שבת כבר אפסו כוחותינו, אני זוכרת שהלכתי לפינה שלי, נרדמתי, ואמרתי לברוך, כשאידי אמין יבוא תאיר אותי. ואני נרדמת, ופתאום אני מרגישה משיכה, בואי! ואני הולכת, לוקחת אחריי את שי, יריות ואש תופת, אש כזאת. ואני שוכבת על שי, זה באינטינקט, אתה לא חושב הרבה, שאם יפגע כדור או משהו שיפגע בי ולא בו, אני זוכרת. שאמרתי שמה ישראל, נפרדתי מהעולם, אמרתי זהו. התחילו לחסל אותנו, ופתאום זחלה פנימה מרים, החברה שטסה בגללי בטיסה, והיא אמרת, קיבלתי כדור בירך, תעשי לי חוסם עורקים. אמרתי לה, אני קצת למדתי עזרה ראשונה, אבל אני יודעת שאם כאן חושך, אני לא רואה, אבל אם תלחצי חזק על הפצע, האדם יעצר, והיא אומרת לברוך, תסתכר מחור המנעול, תראה אם איתן עוד חי, איתן דבעלה, והוא רואה דבר מוזר. כולם שוכבים, ידיים תחת הראש, שקט, לא צועקים, לא בוכים, דבר מוזר. ואז הוא מחליט לפתוח את הדלת, לראות מה קורה שם. פותח את הדלת, כי מה קרה? כשאנחנו נכנסנו לחדר הקטן, לא ראינו שחיילי צהל נכנסו. חיילי צהל נכנסו מפה ואמרו, באנו לקחת אתכם הביתה, לא לזוז. מי שזז ירו בו. ז'אן-ז'אק מימוני, השחרחר, בחור נחמד, קם. המשפחה שלו טוענת שהוא שמח מאוד, הוא לא כל כך ידע עברית. חלק טוענים שהוא נבהל. הוא קם. חיילי צהל ירו בו. למה הם ירו בו? מה? חשבו שהוא מחבל, יכול להיות מחבל, לא יכולים לקחת סיכון. עד שהם יחשבו אם כן או לא, הוא כבר זורק רימון אחד. בשלום על ישראל. אז הוא ירו בו, מרים קיבלה אז את הכדור, אבל כולם שכבו. היה עוד אחד אתנו שהבן שלו הרים את הראש לראות מה קורה, ואבא שלו הרים את היד להגיד לו שיוריד את הראש, הוא קיבל כדור כאן, ואחר כך מת מפתעיו. הרגשה הייתה מאוד מאוד קשה. היריות היו חזקות, פוצצו להם את כל המטוסים שלהם. ואני זוכרת שבלב חשבתי יופי. אז מה? מה נעשה עכשיו? מה נשאר פה? נרוץ לג'ונגלים? אין, לחשוב על זה שאפשר להגיע מישראל? ראיתי, זה יכול להיות חיילי צהל. אתם יודעים איך הלבישו את חיילי צהל שלא ידעו שהם חיילים? הרי גם לאוגנדים היו מדי חקי. אז מה עשו? הלבישו להם, הלכו לשוק הכרמל, זה סיפר לי אחד, גם השבוע שעבר הייתי בזון הפלמ"ח, שם מישהו סיפר שהלכו לשוק הכרמל וקנו כובעי טמבל לבנים, כמו שהולכים לגן, עם גומי פה, וכל מי שהלך עם כובע טמבל ידעו שהוא ישראלי, וכך לא פגעו בו. חיילי צה"ל התחילו ככה, הסתובבו בין כולם, ראו מה קורה, התחילו להגיד לנו, תצאו החוצה. כבר ראינו שהמצב לא קל, היה אחר כך בדיעבד כשעלינו למטוס, קודם כל רצנו, חלק עלו על קומנדקר, חלק רצו ברגל למטוס שחיכה לנו שם, ואמרו לנו, תעלו למטוס, אנחנו לוקחים אתכם הביתה, ואנחנו אמרנו, וזה הביתה, איך נצא מפה? תעלו למטוס. אומר אילן הרטוב, הבן של דורה בלוך, אמא שלי פה, סליחה, אני רק אסגור את זה.
גורדי. מקווה שזה סגור. והוא אומר, אני לא נוסע מפה. אמא שלי פה בבית חולים, אני לא נוסע. אמא שלך, אישה מאוד מבוגרת, לא יעשו לה כלום. אם אתה תישאר פה, יחסלו אותך. בקושי שכנעו אותו, עלה למטוס. היינו בהלם, החיילים אומרים שהיינו בהלם, ממש בהלם. לא ידענו בדיוק מה קורה, המטוס אמרי. טסנו משם לניירובי בקניה. חלק מהנושאים שנפצעו, כבר ידענו אז שיונתן נתניהו יוני נהרג. כבר הפסיקו אפילו את ההחייאה שלו. והרשו לאמהות עם ילדים לעבור למטוס יותר נוח, למטוס בואינג, כי ישבנו על הרצפה. שי לא ראתה, אמר, אני רוצה שנשאר כל המשפחה ביחד. היינו בטיסה קשה, אחרי שבוע קשה. אני לא יודעת אפילו אם יכולנו לאחז בתקווה הזאת שאנחנו נוסעים הביתה. אני זוכרת מתי אני נרגעתי. כשאמרו לי, תסתכלו למטה, רואים את שער המשך. אם כבר רואים את שער המשך, אנחנו באמת בבית. לתאר לכם את המצב בלוד, את המוני אנשים שבאו לשם להיפרד מאיתנו ולברך אותנו, והשמחה שם הייתה גדולה. כל מי שיכול היה, הגיע. אנחנו חזרנו הביתה, ותודה לאל שאני יכולה לעשות את זה ולעמוד ולפרסם את הנס על ניסיך. אני קוראת התוכנית שלי על ניסיך שבכל יום עמנו. ממה אתם חושבים צהל הכי חשש? נו קדימה, עוד מעט אתם חיילים. ממה הוא הכי חשש? שיהרגו את בני הערובה. הכל היה מתוכנן. טיפ טוב, מתי באים, מתי מגיעים, איך יהיה, איזה בגדים, איזה... מה זה מתוכנן לפרטי פרטים, ובכל זאת היה להם חשש אחד. ש? לא שמעת. עוד פעם, שמה? אולי יהיה חשוך, גם זה היה מתוכנן. הם ירדו עם, איך הם קוראים לזה? גוזינים? גוזירים? מנורות כאלה, והם הדליקו מסלול. הם לא סמכו שלא ידליקו אורות בשדה התעופה, הם הניחו מסלול של אורות. אבל מה בכל זאת הם לא יכלו לתכנן? אמרו לי את זה כמה, אני הולכת הרבה פעמים למורקים, אולי כשאתם תהיו פעם קצינים תזמינו גם אותי, אם יהיה לי עוד כוח. שמעתי את זה מכמה, ממה הם פחדו? רגע, היה להם מודיעין למחבלים? היה להם מודיעין? כן. נסעו לבלגיה, לגרמניה, לכל מיני מקומות האלה ששחררו אותם, שהם חשבו שהם גויים, כן? היה להם מודיעין, ובאמת נסעו לשם וגבו מהם עדויות. נו, ואז ממה הם חששו? הם חששו, חיילי טל, אמרו לי, מכמה שמעתי, שהם ייכנסו לאולם, והאולם ריק. העבירו אותנו למקום אחר. מפני שאם יש להם מודיעין, והם יודעים בדיוק כמה ומי ומאיפה ואיפה יוצאים ומאיפה נכנסים, יש להם את כל המודיעין שהם צריכים. הם היו, פחדו, ואת זה צהל לא יכול היה לתכנן. אני אומרת, בתוך הנס הגדול ששוחררנו ואנחנו כאן, ואנחנו מודים לקדוש ברוך הוא, אנחנו עושים קידוש כל שנה בשבת פרשת חוקת, עושים קידוש בבית הכנסת, בהחלט יודעים להעריך איזה נס גדול קרה לנו, אבל בתוך הנס הגדול היו ניסים קטנים. אני מונה בעיקר שלושה, שלא צריך לזכור כל כך הרבה. זה שלא לקחו את החברה שלי שאיבדה את ההכרה לבית חולים, זה נס. אחרת היו הורגים אותה. זה שברוך פותח דלת, הוא יכול בקלות, אם זה מחבל זרוק פנים הרימון, וחייל לא יורה בו. הוא אמר תכף, אני ישראלי, אני ישראלי, אולי הכיפה שהייתה לו על הראש לא הסגירה את זה, הסגירה שהוא באמת כנראה ישראלי, והחייל תכף אחר כך בא אלינו ועזר לנו לתת.
והדבר השלישי הנושא הזה, שהשאירו בחדר אותנו ולא העבירו אותנו, אחר כך הם למדו לקח, העבירו את מי שהם חטפו כל יום למקום אחר. אז אנחנו כאן, ואנחנו יודעים להודות, ואני באה מתל אביב, כל הדרך הארוכה הזאת עד כאן, זה לפרסם את הנס, שבחורים קסימים כמוכם, שידעו, סיפרו שעל חייל אחד, כשהגיעו, כשהיו צריכים לנסוע לאנטבה, היה להם אחד מיותר, אני לא זוכרת כבר איך זה קרה, שהיה חייל אחד מיותר. אז רצו להוריד אחד מהטיסה. הוא התחיל לפקוט, כמו ילד קטן, הוא לא רצה לרדת. תחשבו, בחור שהולך לסיכון כזה גדול, בוכה כי רוצים להוריד אותו במטוס. זה, ברוך השם, החיילים שלנו, החבר'ה שלנו. אז אנחנו כאן כדי לפרסם את הנס לפני חנוכה, כדי שאתם תעבירו את זה הלאה לחברים, למשפחות. באמת, אנחנו רואים הרבה פעמים ניסים שקורים לנו. אני רוצה לסיים בסיפור קטר על שי, הוא בכלל לספר על התנהגות של ילד, הוא היה כל השבוע, הוא רק רצה שנגיד לו כל הזמן מה קורה, ואז הוא נרגע והוא היה רגוע לגמרי. אבל לפני שנסענו, אמא שלי הביאה לי עוגה עם שוקולד כזה, עוגת שמרים, והוא נורא אוהב את זה. אז הוא רצה עוגה, כשהגענו, כשהיינו בטיסה וכל היום אכלנו לחם יבש, הוא אמר, אמא, אני רוצה חתיכה עוגה של סבתא. אמרתי לו, שי, עכשיו אי אפשר, אנחנו מקבלים אוכל, אבל אי אפשר לדעת מה יהיה מחר, מחרתיים, אולי לא נקבל אוכל, חייבים לשמור. פעם אחת יותר הוא לא ביקש את העוגה. איך אני יודעת שזה היה לו פה? מיד כשעלינו להרקולס, הוא אמר, אמא, עכשיו אפשר לקבל עוגה של סבתא? זה ילד, התנהגות של ילד בשבי. לצערנו נהרגו בני ערובה, ארבעה בני ערובה, נהרג יוני נתניהו. אני את יוני לא הכרתי. אבל את הספר שלו, מישהו קרא כאן מכתבי יוני? כל הכבוד. אני חושבת שזה, מכיוון שזה לא ספר שכתבו אליו, תדעו לכם שאני באה להרבה בתי ספר, זה נדיר שאני רואה כל כך הרבה מטבעים, זה עדיין לא כולם. בכל אופן, ידענו כבר שם שיוני נהרג. ואת יוני אני לא הכרתי, אבל מתוך אסופת המכתבים, אני חושבת שמי שקרא, אני לא צריכה להוסיף ולהגיד. יש אנשים שחיים מעט, אבל בתוך החיים הקצרים הם הספיקו לעשות כל כך הרבה, וזה יוני. יש גם אחד החיילים, סורין הרשקו, הוא לחם בטרמינל החדש, הוא קיבל כדור בעורף, הוא משותק בכל הגוף, הוא נעזר בכיסא גלגלים והוא מפעיל את הכיסא עם קשית, ובחור מקסים, באמת אנחנו בקשר איתו, בייחוד שי מאוד בקשר איתו, אבל הוא, החיים שלו הם אחרים והם קשים. אני מודה לכם על ההקשבה, ואם יש איזו שאלה, אני מוכנה לענות. אין? הכל ברור. אז תודה לכם. מי? מי מטביע? כן. אני לא שומעת אותך יותר בקול. כן. אחרים, תראה, אני שמחה שעשו סרט, כי לי יש בבית תמונות של המבצע שציירת אחת צעירה לנו, ואני, באים אלינו אנשים, הם לא יודעים מה זה אידי אמין, לא יודעים אנטבה, לא יודעים כלום. אז טוב שעשו סרט, אבל הוא לא אמיתי. מה זה לא אמיתי? רק מי שהיה ממש בשבי יודע איך, אפילו בסרט, להראות איך מתנהגים בשבי.
אמרתי את זה לגולן בזמנו, כשעוד היה חי, אמרתי לו, הסרט שלך, טוב שהוא קיים, שידעו, שיכירו את הסיפור בכלל אותו. אבל רוב הדברים שמה הם דברים שהוא פשוט, הוא ככה תאר לעצמו שזה יהיה, תבין? הוא אמר בפירוש. אני ניסיתי לדבר איתו שיראיין אותנו, הוא לא רצה, הוא רצה רק שנופיע בסרט, וכמובן שנופיע לא רצינו. אז יש שם דברים שהם קרובים למציאות, איך אומרים? דיינו. כן, רק נורא לא שומעים פה, אקוסטיקה לא טובה. קום חמוד, קום. כן. אם מישהו שומע אותו שיתרגם לי. מה הם חבלים? איך הם... זה לא חוכמה. רגע, זה לא חוכמה. אבל זה גם הראו בסרט. איך הם עלו והם החביאו את... אני לא יודעת אם הם החביאו את זה באמת כך כמו שמראים בסרט, שהם שמו את זה בתוך כלים עם בקבוקים, עם... ועם כל מיני... הרי באתונה הייתה נחיתת ביניים. חלק ירדו והם עלו. היו צריכים לבדוק אותם בסינגפור, איפה שהם יצאו, אבל לא בדקו אותם. לא בדקו אותם, אז הם הצליחו לעלות. אני מקווה ש... מקווה ש... רגע, כן. אני כמעט בטוחה שכן, אני לא יודעת עם כל הממשלה, אבל עם אידי אמין בוודאי. בוודאי. אם לא היה נותן להם לנחות, אז הם לא היו יכולים לבצע את החטיפה. אז הוא אבל רצה לשחק אותה. איתן הוא אמר, I'm here to save your life, ושם, מאחרונית, הוא נתן להם, בוודאי שהוא נתן להם להיכנס, ואז... אני מקווה שאתם מכירים, ובהזדמנות אתם שרים את השיר ארץ צבי, מישהו מכיר? אז השיר הוא בהזדמנות, כי הוא באמת שיר מאוד יפה. תודה רבה לכם. רגע, סליחה. לא, אני תמיד אומרת. זה לא סיפור בשביל מחיאות כפיים. זה סיפור בשביל הפנמה. בשביל להפנים מה מרגיש מישהו בשבי, איך הוא מודים. מחיאות כפיים זה ל... להצגה. מי רצה? עוד אחד רצה. ניתן לעוד אחד. כן. היינו פחות. אנחנו היינו כ-100 והאחרים היו 200. לא המחבלים. אלה שהיו יהודים, אבל לא ידעו. המחבלים היו 100, המחבלים היו 9. מי חושב שזה לא שייך לסיפור שלי? מי חושב שיכול לענות לו? איך לא התקוממתם? הם היו במספר הרבה יותר גדול. אתם הייתם מספר... למה לא התקוממתם? אני רוצה לראות אותך שעומד מולך אקדחים ורימונים, ואתה באוויר, והם זורקים... לנו אין כלום. היום כבר בודקים קצת, שומרים קצת, גם לא ממש. אבל אנחנו לא יכולים לעשות שום דבר. אם הם, אפילו שהם מעטים, אבל יש להם נשק, אי אפשר לשאת. הם היו רגעים, ברוך סיפר פעם, שהיה רגע שבאמת איזה רימון התגלגל, והוא חשב על זה, למה לא להרים, אבל אז כל המטוס היה מתלקח. ועובדה שאנחנו כאן. והקדוש ברוך הוא מצא דרך להציל אותנו. אז, יופי, התעוררתם. כן. אני לא חושבת שהיה אז דבר כזה, מישהו לקח אחריות על החטיפה מארגוני המחבלים, אני לא חושבת שאז היה כמו שהיום, שכל פעם מישהו לוקח על עצמו אחריות. לא חושבת. אנחנו יודעים איפה הם באו, הם באו מסינגפור. אז שם גם לא בדקו אותם כמו שצריך. אז כשניסינו לטבוע את... טבענו את סינגפור איירליינס,
בגלל שהם באו משם. כן. רק לכל רם אם אפשר. מדינת ישראל לא משחררת מחבלים. עכשיו זה כבר קרה שהיא כן שחררה, אבל אז כשאנחנו נלקחנו בשבי, לא חשבנו שזה יקרה. תודה רבה ולהתראות.